דבר אבל. אז ככה, לוקחים עוף טרי, נותנים לו פנסים בשתי הצדדים, לא עד למטה, שוברים לו את המפרקת, שמעתם? ומפרידים את הרגליים מהחזה. הרגליים מפרידים באמצע, מנקים אותו מהשומן, לוקחים את הכנפיים, חותכים אותם באמצע, ככה, ועכשיו החזה. מפרידים אותו לשניצל. מוציאים קודם כל את העור בצורה הזאת. לוקחים את החזה בצורה הזאת בצד, עם סכין חדה, בזהירות על האצבעות, ואנחנו פשוט מאוד מצמידים את הסכין לכיוון העצם. צד שני אותו דבר, מושכים בעזרת האצבעות את הבשר לחוץ ומפרידים את החזה מן העצם. הנה העצם, נקייה ללא בשר, וזה החזה. אפשר להפריד את החלק הזה ולפתוח לנקות את העצם, את החזה מהחלק האמצע שהוא לא טעים, ואנחנו מפרידים ועושים שניצל. לפרק קרעיים לפרגית. קודם כל חותכים את השוק ומוציאים את העור מהירך, זה נקרא ירך. זה אם אפשר לעשות את זה קצת יותר לאט, שהצופים יבינו. כן. יש לנו פה את הירך. יש לו את החלק העגול הזה, וחלק פה ישר מסוטט יפה. אנחנו לוקחים סכין וחותכים צמוד לעצם, ופה מחדירים את הסכין בפנים ומפרידים את העצם של הקיבה מהירך. זה העצם של הקיבה שאנחנו לא משתמשים בה. מה בעצם? דרך אגב, היא טובה למי שרוצה לעשות סיר של עוף, לוקח את העצמות האלה, מבשל אותם בסיר עם בצל, גזר וזהו, בלי תבלינים, ואז יוצא לנו סיר עוף מעולה. לאחר כשעה על הגז מוצאים את העצמות להשפע, ויש לנו ציר עוף שיכול לשמש לכל דבר, בסיס לכל בישול. זה מרק עוף מעולה, אנטיביוטיקה טובה מאוד. אני בעדינות מקלף את הבשר משתי הצדדים של הירך ומחדיר את הסכין מתחת לעצם ומוציא את כל החלק של הסחוס. מפריד בזהירות את העצם מהבשר, ויש לנו פה את הפרגית. מנקים אם נשאר כל מיני שומנים, סחוסים קטנים, ופורסים את הפרגית. מי שאוהב לעשות אותה קוביות ולשפט, אפשר לפרוס אותה בצורה כזאת, בזהירות על האצבעות. ויש לנו פה סטייק פרגית מוכן לטיבול לתנור. תודה רבה ממסעדת תפארת ירושלים. תודה רבה, תודה רבה. אני השף רונן חי. תודה רבה רונן, תודה רבה. בבקשה.